ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן. שלום מיכאל, מה שלומך צדיק? כל טוב? איזה יופי. אנחנו כאן בערב פסח, חג הגאולה, חודש הגאולה. אנחנו נהיה פה עזרת השם, מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, בתוכנית שהיא כל כולה מוקדשת לליל הסדר, כל כולה מוקדשת לזה שאנחנו ניכנס בעזרת השם לליל הסדר בעוד כמה ימים בצורה הרבה הרבה יותר מרוממת, מכוונת, משמחת. כן, בעזרת השם, כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת צו תשפ"ג, שנזכה בעזרת השם השנה לגאולה שלמה בחודש ניסן. בוא נתחיל בזה שאנחנו ערב טוב למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. שלום כבוד הרב. שלום שלום, אני לא מבין למה אתה אומר פרשת צו. תגיד שבת הגדול. זה שבת שבו עם ישראל פעם ראשונה זוכר שהוא עם גדול. עד עכשיו הוא חשב שפרעה גדול, שהפירמידות זה משהו נורא גדול. ענק כזה. משפיץ. כן. אתה יודע, סיפר לי יונתן פולארד סיפור מכונן, מכונן, מכונן על שבת הגדול. אתה רוצה לשמוע? כן. אומר, פעם אחת היה לו איזה משפט, והוא היה צריך להגיע לערעור בבית המשפט העליון בארצות הברית. אומר, באתי, אני רואה איזה בניין גדול. וואו, ענק כזה. אתה מגיע לבניין, אתה מרגיש פצפון כזה. נכנסתי לאולם, גבוה, ענק. אני יושב שם, הכיסא מרגיש כמו, לא יודע, מה אני עושה פה? מחלל את הקודש, עם בגדים של אסיר בכלל. ונכנסים השופטים, כולם עומדים על הרגליים, והם מסתכלים, יושבים, עם, אתה רואה אותם, לבושים, כמו שופטים וזה. ואני צריך עוד מעט להגיש את הערעור, ואני אומר, מה אני מערער? ואני מסתכל מעל אמש, סמל של ארצות הברית, עם הנשר, לא יודע מה זה, לא מכיר את השם הזה. מה, לא יודע מה זה, כזה מרומם, מרשים, ואני אומר לעצמי, איזה טיפש, מה אני מערער, איך אני מעיז לערער על המעצמה העולמית, אמריקה הענקית הזאת, והשופטים החכמים האלה, ובית המשפט העליון הכזה צודק וקדוש וחכם. אני מרגיש ממש יתוש מעוך. וואה. ואני עכשיו צריך... וואה, יתוש מעוך. כן, והוא אומר, ואני צריך לדבר, ואני אומר, אני מצטער בכלל שחשבתי להרער על הפסק של הגדולים החכמים האלה. ואז קורא לי נס. מישהו מסמן לי שבקהל יושב הרב אליהו. הרב הגיע מהארץ במיוחד למשפט שלו לחזק אותו. ואני מסתכל אחורה, אני רואה את הרב יושב בקהל. והוא עושה לי עם היד תנועה, ואני יודע מה זה התנועה הזאת. התנועה שכולנו מכירים כל כך טוב. אתה זוכר? האגרוף המחזק הזה. אתה זוכר מה הרב היה אומר עם האגרוף הזה? ברכה והצלחה. לא, יש לה משהו יותר מיוחד. נו? שמחה בלב. שמחה. נכון. לפעמים היה אומר, רק חזק ואמץ. וואה, אני מרגיש את זה. אתה זוכר את התנועה? בטח. הוא אומר, לא, הוא לא יכל לדבר איתי, הוא היה רחוק, הוא עושה לי ככה עם היד, ומחייך את החיוך המאיר ומרומם שלו. ואני כל כך התמלאתי אור ושמחה, ואמרתי, וואו, הרב הראשי לישראל טס במיוחד מארצות הברית, לכבודי, לפה, כנראה שאני לא יתוש ברוך. איך אפשר לחשוב שיהודי הוא יתוש מעוך? עם כל הסמלים, עם כל הזה, אני חושב שברוך השם, עם ישראל, הרי בסוף הקדוש ברוך הוא עשה ניסים לעם ישראל, שאותם אנחנו נציין בפסח הזה. חכה, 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 אני יודע, שנייה. שנה חביבי, זה לא, אתה אבי ברמן. סליחה, אדוני. אתה חי בארץ ישראל, אגף שלך זקוף, הולך אתכם קוממיות, תחשוב על יהודי שהיה בצינוק שנים. זה בכלל לא פשוט. ואומרים לו, מפקד הכלא אומר, מפה לא יצא חי. מפה יוצאים רק בשקית. שוברים את רוחו, הוא לא רואה אור שמש.
ופתאום אני רואה את הרב, אני מקבל חוזק. אני מתמלא אור, פתאום שוכח מהכל, מבין שהרב הראשי לישראל כל כך אוהב אותי. אני כמו בן בשבילו. פתאום אני לא מרגיש יתוש מוך, אני מרגיש גדול. אני מסתובב בחזרה, ואני רואה שופטים לא שונים ממני. אני בשר ודם והם בשר ודם. אולי הם מייצגים את העוול ואני מייצג את הצדק. כל המבט שלי השתנה. עכשיו, רב אבי, קח את הסיפור הזה. אוקיי. אני מציע לך אפילו לספר אותו לילדים שלך בליל הסדר. אוקיי. או בשבת הגדול. בסדר? ותגיד להם עכשיו איך מרגיש יהודי במצרים, אחרי 210 שנים, כשהוא עומד מול פסל של פרעו בגובה 12 מטר. לא פסל, שורת פסלים. צד אחד שלו, צד אחד של אשתו. ככה היה במקדשים בלוקסור. עומד יד פירמידה, מרגיש, סליחה, אתה לא אוהב את הביטוי, אבל כך הוא מרגיש, יתוש מרוך. עד שבת הגדול. בשבת הגדול, פתאום עם ישראל הבין שאנחנו עם גדול, ועסך לגוי גדול. זה מה שהוא קלט. זה מה שקלט, זה... שתבין, בהלכה כתוב שזה יותר נס מקירת הירדן. למרות ששניהם היו באותו יום. לא עושים נס על קירת הירדן, עושים נס על זה שהוא יהודי התחיל להרגיש שהוא גדול. והוא לא, חלילה, אני לא רוצה לומר, נחזור למילה, אני רואה שזה עושה לך כל פעם צביטה בלב. אני יתוש מרוך ליהודי, הרב, זה לא מסתדר לי. לא מסתדר, יהודי זה דבר ענק. אבל זה בדיוק הנקודה, אחי. מה האדם מרגיש? תלוי, הרב אומר, בשנייה לפני הוא הרגיש, למרות שהוא ענק, הוא הרגיש כמו יתוש מרוך. ברור שהוא היה ענק, התורה אומרת. שהמצרים רואים, עם בני ישראל רב ועצום ממנו. גם רב בכמות וגם עצום באיכות. לא מדבר על החוכמה. נכון? זה דומה מאוד לזה שאנחנו לפעמים רואים את עצמנו כחגבים. אולי חגב מרוך ולא יתוש מרוך. כבר, אתה יודע, בין חגב ליתוש. רש"י אומר נמלים. מה עדיף להיות נמלה מרוכה או יתוש מרוכה? תראה, כשאדם באמת הוא בן מלך, עם גדול, ומרגיש, לא יודע, נמלה, חגב, יתוש, זה האסון הכי גדול. ובשבת הגדול הם הרגישו גדולים. הם הבינו שהם עם גדול. הם בנים של אברהם, יצחק ויעקב. יש להם שליחות גדולה. זה הדבר החשוב ביותר בעולם. וואו, מרומם רב. אז אנחנו, אז מה התפקיד שלנו היום? אנחנו, אם אנחנו יושבים בשנת תשפ"ג, וכמו שהרב אומר, לא רק שבת צו, פרשת צו, אלא שבת צו ושבת הגדול. אנחנו צריכים להיכנס עכשיו לתוך שבת, שבעצם היא השבת האחרונה לפני חג הפסח. מתוך ההרגשה שיש לנו בשבת הזאת, אנחנו ניכנס בסופו של דבר לליל הסדר ולשבעה ימים של אכילת מצה וחג חירות. אז מה אנחנו צריכים לעשות לפני השבת הזאת? מה אנחנו צריכים, איך אנחנו צריכים בתוך השבת להכין את עצמנו, להכין את הנשמה שלנו, להכין את הלב שלנו, להכין את המוח שלנו, להכין את הגוף שלנו? מה אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על השבת הזאת, איך אנחנו צריכים להיות אחר עליו? תרשה לי לקרוא לך, בבקשה, קטע שכתב הרב קוק, כתבו את זה בפנקסים שלו, אבל יורשה לי להציע לך, רב אבי יקר, לקרוא אותו לפני הילדים שלך, בסדר? בטח. זה מתחיל קצת מעציב, אבל זה בסדר. גדולים אנו וגדולות אינה משוגותינו. זאת אומרת, הטעויות שלנו. עושים טעויות גדולות. בשביל כך גדולות הן צרותינו. אבל גדולות אין גם תנחומותינו. טעות יסודית היא החזרה מכל היתרון שלנו, החידלון מהכרה של התא בחרתנו. כן? הוא כותב, אנחנו מעולים וגדולים מאוד מכל עם. ואם נדע את גדולתנו, אז אנחנו יודעים את עצמנו. אם נשכח את גודלנו,
אנחנו שוכחים את עצמנו. ועם שישכח את עצמו בוודאי הוא קטן ושפל. לא כתוב יתוש מעוך, קטן ושפל. על כן רק בשכחת עצמנו איננו נשארים קטנים ושפלים. בשכחת עצמנו היא שכחת גדלותנו. שמעת, אחי היקר, תגיד לבנים שלך מתוקים. אם נדע את גדולתנו, אז אנחנו יודעים את עצמנו. אנחנו מעולים וגדולים מאוד מכל עם. תגיד, כי היום יש כאלה שאומרים שעשו לו משפט כזה. הבעיה הגדולה ביותר זה לשכוח את ההכרה של התא בחרתנו. טעות יסודית היא החזרה מכל היתרון שלנו. אומר הרב קוק, אם אתה מודע לגדלות שלך, אתה מנצח. אתה גדול. ואדם שלא מודע לגדלות שלו, הוא קטן ושפל. שבת הגדול, נהיינו מודעים לגדלות שלנו. לקחנו את האליל של המצרים, עשינו אותו על האש. אליקטס. מנגל, אה? כל מצרים בריח את המנגל הזה. כולם הבינו מי גדול מי קטן. וואה. טוב. אז הרב אומר שבשבת הזאת אנחנו צריכים להרגיש, להריח את המנגל הזה שוב, להבין שמלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אבא שלנו, הוא אוהב אותנו, הוא מאמין בנו, הוא מעצים אותנו, הוא נותן לנו, הוא המנהיג שלנו. אני רוצה לומר לך משהו, תרשה לי קצת פוליטיקה. קצת, לא ממש. אם אתה הולך ברחוב, אתה רואה אנשים קצת שפופים וזה... הרב מתכוון אולי לימים האחרונים קצת? כן, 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 כן. אנשים אומרים, מה, ביטרנו וזה, וניצחו אותנו, אלה הישראל הראשונה, הקול שלי לא שווה בקלפי, אני יורד לגרמניה, לא, לא, אף אחד לא אומר סתם. חס ושלום, חס ושלום, אין מצב. רק להמחיש, כן? ואני אומר להם, אני זוכר את אבא, עליו השלום, ברגעים כאלה, היה מחזק, מאמץ, כמו שסיפרתי מקודם בפולארד, שישב אז בכלא למטה, כן? בצינוק. צריכים אומץ וגדלות, אתה יודע איזה... אני אומר לאנשים, אתם מבינים על מה מדובר פה? הרי זה כמו משה, שקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא תגאל את עם ישראל, הוא אומר למשה, לריבונו של עולם, זה הולך הפוך, רגע. מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה על העם הזה, לא הצלת את עמך. מאז התחלנו עם שינוי הרפורמה המשפטית, בלגן, סרבנות, קום זיצים באלו, איפה ואיפה, רוצים להוציא את ראש הממשלה לנבצרות, לא הצלת את מערכת המשפט. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה? רגע, חביבי, גם אברהם כשבא לארץ, נכון? רעב, אבימלך, פרעה, סדום ועמורה, הכל בא לו הפוך. אבל הוא האמין בהשם ויחשבו לו לצדקה. בסוף אברהם נהיה נשיא אלוהים אתה בתוכנו, נכון? גם מצאת מצרים כזאת אומר השם למשה. בהתחלה פרעה מכביד. בסוף נצחים. לא חלילה שתחשוב עכשיו, תגיד לי, אני חשבתי את זה לפרעה, לא, זה אחים שלנו אהובים. אגב, שתדע רבה אבי, הבוקר ישבתי ודיברתי עם הטייסים, אלה שמהקצה השני, אנחנו כנראה נעשה פגישה נחמדה בשבוע הבא, נוספת. אני מבקח איתם, אני אוהב אותם, זה לא פרעה. אבל המשל, רק המשל, להבין, שאתה מתקדם בגאולה, זה כמו שאתה נוסע בעלייה. צריכים להזיע. אם הזיעה מגיעה, אתה יודע, שאתה מזיע, שאתה עובד קשה, זו הרגשה קצת פחות טובה. אתה מרגיש מסריח, אתה מרגיש מלא זיעה, זה לא הרגשה הכי טובה. אבל בסוף העלייה, שאתה מבין מה הצלחת להשיג מתוך כל הזיעה ומתוך כל העבודה, אז אתה אומר, וואו, היה שווה להזיע.
סליחה, בשיפולי גלימתך. אני רוצה לומר לך שאני קצת חולק. למה? יש 15 שיר המעלות. איפה ישרים אותם? בעליות בעליות לירושלים. בעליות לירושלים. היה... היו שרים את כל השיר המעלות האלה. כשהם מזיעים, וזה, והעליות, והילדים, ופה ושם, שרים שיר המעלות. אז צריך ליהנות מה זה ערב. כן. אוקיי? יאללה, נהנה מה זה. נהנה מה זה. אז הרב, אנחנו... אז אנחנו עכשיו מבינים שאנחנו ענקים, שאנחנו הדבר הכי הכי רחוק מיתוש מאוך, ושאנחנו העם הכי קדוש בעולם, שאנחנו... ואוי ואבוי, אוי ואבוי למי ש... שמעת מה הרב קוק אומר? מי שמרגיש קטן ושפל הוא באמת קטן ושפל. אנחנו נחנך את ילדינו להיות גדולים, לכבד אותם, בני מלאכים. כל אחד יושב על כיסא, קורסה, כמו מלך, נחייב ספר אחר באבי. הרב אליהו, אבא, ליל הסדר, היה דואג לכל ילד שהוא את הכיסא שהוא אוהב. איפה, איזה כיסא שאתה רוצה? כיסא מהקורסה, כיסא הפלסטיק, או כיסא הזה, כיסא מיידית, כיסא בלי ידית, כל אחד. איזה כוס אתה רוצה? יש גביע כזה, יש עם רגל, יש בלי רגל, יש פלסטיק, יש כסף, יש זכורית. מה אתה רוצה? איזה יין אתה רוצה? איזה מיץ אם אתה רוצה? אולי נשים לך חצי חצי, טיפה ככה, וכל אחד, אני זוכר. אבא שלי התייחס אליי בליל הסדר, כמו מלך, כל שנה, בליל הסדר, סוף הדרך. וואו, וואו. טוב, אני עוד לא זכיתי להגיע לדרגה הזאת של לדאוג לכיסא של כל ילד. אנחנו משתדלים את היין שכל אחד אוהם, משתדלים את הכל שכל אחד אוהם. את הכיסא עוד לא הגענו לזה. השנה, בעזרת השם. תעשה תשובה. בעזרת השם. קבל לעצמי בעזרת השם, בלא נדר לעשות תשובה בעניין הזה. צריך רק לזכור לדבר משתי על זה, אבל בעזרת השם. אבל אני חושב שמה שהרב אומר פה זה בעצם הסוד, הסוד לכל ליל הסדר. כלומר, למה הרב רצה לדאוג, הרב זצל רצה לדאוג, שהבן שלו, שהבת שלו, שאשתו, שכל מי שיושב אצלו בליל הסדר, מרגיש הכי נוח בעולם. כי זו המצווה, מה זאת אומרת? כל המצווה של ליל הסדר, זה, והגעת לבנך, אתה מפנק אותם, כליות ואגוזים, שולחן ארוך כתוב, שישן טוב לפני כן, אם הלב שלו לא פתוח לשמוע, אתה יכול לקרוא את כל ההגדה 10 פעמים, אבל לא יקלוט כלום. אם הוא שואל, אז הלב שלו פתוח לשמוע. אם אתה יוצר לו תנאים, אתה מאיר לו פנים, אתה בטח לא כועס עליו ולא גוער בו, אז הוא פתוח לשמוע. אני מרגיש הרב, ש... ואני גדלתי בבית, שליל הסדר היה אירוע כיף. באמת היה אירוע כיף. תמיד קיבלנו את כל הפידבקים החיובים בעולם על, על כל דבר תורה שהבאנו לשולחן, והרגשנו גאווה לשבת שם ולקבל פידבקים חיובים מאבא ואמא ומסבא וסבתא עליהם השלום. זה היה באמת אירוע באמת כיף. ליל הסדר תמיד היה אירוע שחיכית לו. ואני משתדל יחד עם אשתי הצדיקה לעשות ליל הסדר שאנחנו באמת נותנים לילדים את ההרגשה הכי טובה בעולם, באמת הכי טובה בעולם, ועושים כיף ומשתוללים ויש לי בובה לכל דמות שיש בהגדה, יש לי בובת יד כזאת, יש לי את משה רבנו ויש את אהרון ויש את כל המכות, זה הכל, יש לי בובות לכל הדברים האלה ואני מוציא אותם בכל דבר שאנחנו עושים, מוציא ומשחק ומדבר ו... והמטרה, אני אחזור צעד אחורה. אני אבוא ואני אגיד שאני חושב שאם אנחנו רוצים לוודא שהילדים שלנו ירגישו בנוח ובכיף לשאול אותנו כהורים שאלות במשך כל השנה, אז אנחנו צריכים לוודא שהפלטפורמה מונחת בליל הסדר. כי זה נכון שיש מצווה מיוחדת לליל הסדר, אבל בסוף זה איזשהו מסר בשבילנו כהורים, לבוא ולהגיד, רגע, אם אני צריך לוודא שהילדים שלי צריכים לשאול שאלה בליל הסדר,
תראה כמה סלטות אני צריך לעשות כדי לוודא שהבן שלי והבת שלי ישאלו אותי שאלות, הנכדים שלי ישאלו אותי שאלות בליל הסדר. בסדר? אז רגע, שער השנה אני לא צריך לדאוג שמישהו ישאלו אותי שאלות? מה, אני רוצה שהם ישמרו שאלות בבטן ולא ישאלו? זה מעיקר הדין הפירך. זאת אומרת, ההלכה אומרת כל השנה, מצוות עשה מן התורה, כל השנה, כשהבן שלך שואל אותך שאלה, מצוות עשה מן התורה לענות לו. הוא אומר לך, אבא, למה אסור טלפון בשבת? תענה לו. ולמה מניחים תפילין? תענה לו. ולמה אסור בשר? למה צריך שש שעות בשר וחלב? כמה אתם שומרים? שש. למה צריך שש שעות? למה? החבר שלי שומר שלוש שעות. תענה לו בכיף. לא ככה. עזב אותי, אחר כך. יש לך מצוות עשה מן התורה. מצוות עשה מן התורה הייתה לענות לבן. לא רק על מה שכתוב כאיש עליך, אלא כל שאלה שאתה שואל אותך. תענה לו, ואם אתה לא יודע, תגיד לו, בן יקר, שואלי השאלה שלך קשה, אני גאה שיש לי בן ששואל אותי שאלות קשות שאני לא יודע, אני מבטיח הערב, אחזור לך עם תשובה. עד הערב אתה מרים טלפונים לכל מיני אנשים, פותח ספרים, בערב אתה בא להם תשובה. אם הוא אומר לך אבא, וואלה, על הכיפק, קיימת מצוות עשה מן התורה, מהגדולות של המצוות. ואם התשובה, הוא אומר לך, אבא, לא שכנעת אותי, תגיד לו, מועד בית, אז תן לי עוד כמה, אם תקבל תשובה אחרת, תחפש וזה וזה וזה, ככה תפקידו של כל אמא. אני אספר לך משהו מעניין. בטח. גם הנכדים זה ככה. לא לכולם יש פה נכדים, גם לך יהיה. עוד לא. יש לך, לא? שלושה, ברוך השם. אבל לא כאלה שדים שואל שאלות. מתחילים, ברוך השם. מתחיל לשאול? משלוש וחצי הגדול. והודעתם לבניך. לבני בניך. ולבני בניך. אתה צריך לדעת לענות לתשובות. התשובות שלהם זה הרבה יותר קשה מאשר בנים. תנסה, תראה. למה הרב אומר שהם יותר קשים מאשר ילדים? כי לכל דור יש את השאלות שלו. אז השאלות של הבנים שלי זה דור אחד. שהנכדים זה שני דורות. זה שאלות אחרות, הרבה יותר מקסימות, עמוקות, נפלאות. עמוק יותר, אה? זה לא רחוק יותר, זה פשוט עמוק יותר. נכון. אור השם. קיצור, אז אני בא ואומר, אם אנחנו צריכים להכין את השטח כל כך הרבה, וכל כך הרבה מאמץ, וכל כך הרבה כליות ואגוזים וממתקים, ואני קונה את השוקולדים הקטנים האלה, שיש להם כל אחד ארוז בפני עצמו, כל תבליה ארוזו בפני עצמה, וזה הפרס. אני לא יודע, היום לחלק אגוזים לילדים בני 3 ו-4 ששואלים שאלות, זה לא כל כך הולך. אז אנחנו חלקים שוקולדים. אתה רואה את ההתלהבות, אתה רואה את השמחה, אתה רואה את ההתרגשות של הילדים, אתה יודע, שהייתי עם הבן שלי בחנות, ואנחנו נקנות את השוקולדים, וואי, אתה רואה את השמחה בלב, שאבא רק קונה את זה, ואנחנו מתכוננים, קניתי את זה לפני שבוע וחצי, שבועיים לפני פסח, אבא כבר קונה את השוקולדים, כדי שיהיה לנו לחלק לנו לשאלות שאנחנו נשאל, הוא כבר בראש שלו מכין את השאלות, ואנחנו עושים כל כך הרבה כדי לדאוג שהם ישאלו שאלות, אז רגע, אז מה אנחנו עושים כל השנה? הילד חוזר עם הדף מהגן. אנחנו מראים לו את אותה התלהבות? אנחנו צריכים. אנחנו נותנים לו שוקולדים ונותנים לו ממתקים? אנחנו צריכים. הילד חוזר הביתה מהישיבה ורוצה, אבא, אתה יכול לחזור איתי על הגמרא? אנחנו עושים את זה, עוזבים את הכל ואומרים, יאללה, בוא תשב עכשיו מיד? אנחנו צריכים. אני חושב שזה המסר, זה המסר של ליל הסדר, הרב. ספר לך סיפור. לפני כמה שנים, הבן שלי, עמיחי, השר, כבוד השר, בבית, האחים רוצים לצחוק עליו, קוראים לו כבוד השר, תביא קוסטי. טוב, אז כבוד השר, שואל אותי, ארגנו שם מאפיית מצות המונית. אז אומר לי, מה נעשה אם ילדים יגעו במצא וצריך להיות לשמע וכו'. אמרת לו, תזכיר בבקשה, אתה זוכר איך סבא היה הופיע איתנו מצות כל ערב פסח? אני בטח, נו, איך סבא זה היה? היה מלחיץ אותנו? הוא היה עושה את האפיית מצות בכיף.
אומר לי, מה? בכיף הכי גדול. תראית פעם שסבא מאיר לך משהו ואני אם היה מאיר כזה בחיוך, בקטנה, לא הרגשתי בכלל, הרגשתו חגיגה. אמרתי, כשאתה עושה אפיית מצות לילדי ישראל, תעשה כמו שסבא שלך עשה לך. וזה באמת הייתה חוויה, עדיין זו חוויה. כל ערב פסח, אפיית מצות. עם הילדים, עם כולם, גם הקטנים שבקטנים, אז הוא רק ינקב חורים, בסדר. ואם משהו נפל לרצפה בקטנה, אף אחד לא שם לב, נפנפת, אף אחד לא ראה, אף אחד לא ראה, לא עושה מזה עניין. חוויה, היינו בסוף יוצאים עם תחושה של, לא רוצה להגיד לך קורבן פסח, אבל לא רחוק. כאילו בלב זה ככה. אז מה הרב ממליץ? א', אני חושב שכל כך מתאים לשר המורשת להיות שר המורשת, אם זה המורשת שהוא קיבל מסבא שלו ומאבא שלו ואימא שלו וסבתא שלו, הכי טוב שבעולם שבן אדם כזה הוא שר המורשת, שיגרום לילדי ישראל לחייך, להכין מצות בכיף, להכין אוזני המן בכיף, להכין תפוח בדבש ושופר בכיף. זה, אני חושב שלא כמו התגובה שקיבלנו לפני כמה ימים, שאנחנו נדאג להכניס חמץ לתוך בתי החולים על הפכם ועל חמתכם. זה האהבה שצריך למצוות. זה בדיוק האהבה שצריך למצוות. ולא להגיע ממקום שילד מפחד פחד מוות לזרוק, להפיל משהו לרצפה, או חלילה לגעת במשהו, ואז כן. תודה לרב מרדכי אליהו שנתן לנו את האהבה הגדולה הזאת ואת השמחה הענקית הזאת בלב, שנזכיר בעזרת השם להמשיך איתה. אבל הרב, תן לנו כמה דקות מליל הסדר עצמו אצל הרב מרדכי אליהו. אתה זוכר שאלה מסוימת ששאלת, אתה זוכר, אני לוקח את הרב אולי 50-60 שנה אחורה, אבל תן לנו את המחשבה, לא יודע, לא הכי עמוקה, אולי חצי הכי עמוקה, שיש לרב מהסדר אצל הרב מרדכי אליהו. אני הבנתי מה אתה רומז. אתה רומז לשאלה ששאלתי אותו, אני זוכר. שאלתי אותו, איך אנחנו אומרים שאתה אחרי הבדל, שנה הבאה בארד ישראל בני חורים? עכשיו אנחנו עבדים, שנה הבאה אני אהיה בארץ ישראל בני חורים. שנה הבאה אני לא אעבד, ואני השנה בארץ ישראל. איך אני יכול לומר דבר כזה? שאלה, אולי אני מסתכל עליהם, שאלה טובה, לא? הכי טובה. הכי טובה. והוא מסתכל עליי באיזה עיניים כאלה, שאני לא אשכח אותם עד היום. הוא אמר לי, מה, אתה חי לבד בעולם? מה עם היהודים שנמצאים עכשיו בסוריה? אז בתקופה היה יהודים בסוריה שלא יכלו לצאת. מה עם יהודים שברוסיה? היו מיליוני יהודים אחרי מסך הברזל. מה עם יהודים בכל מיני מקומות בעולם שהם לא יכולים לצאת, משועבדים? ואני, זה היה הכי והגעת לבנך שיש בעולם. למה היום, אני אחרי שנים, עוד זוכר בזה, מספר, עכשיו כולכם שמעתם. זה תשובה טובה. תשובה שמכוננת, אני כל החיים חושב עליה. כל צעד וצעד בחיים אני חושב, מה הם האחים שלי? זה והגעת לבנך. אתה יודע, באמת על פי הלכה, אחרי ששאלת את השאלה הזאת ועונת התשובה, פטורים ממה נשתנה. נכון? אבל תדע לך, כל שנה, תמיד יש איזה ילד כזה שמשבש את הסדרים. משבש או שהוא עושה את הסדרים. אז זה בגדול, זה המצווה. כל אבי הגעת לבלחה, והיה כי שלחה בלחה מחר למום הזאת. מה זה? זה בוא, לא. אני צריך להגיד לילד שלי מה מפריע לו, ולמה הלילה הזה שתי תבילות, ותובלים את הירק, לא, תן לילד לשאול מה שמפריע לו. תן לו לשאול אותו מה מעניין אותו. אבל אני חושב שאנחנו בכלל בדור שאנחנו מנסים להנגיש את התורה לדור הצעיר. אני תמיד נזכר בספרים של הסיפורים של הרב מרדכי אליהו. יש, ברוך השם, 11 ספרים כבר של זה, נכון? כבר עובדים על 12 הרב. אז
יש 12 ספרים של סיפורים. בסדר? אבל תשאלו את הילדים הקטנים, איזה סיפורים הכי יודעים? הכי סיפורים שהם הכי הכי זוכרים, זה דווקא אבים של ילדי ישראל. הציורים האלה של נתנאל ובת אל אפשטיין, הקומיקס האלה. למה הם זוכרים את הסיפורים האלה יותר מאשר כל שאר הסיפורים שנמצאים בתוך כל הספרים? אליפה שלי השבוע, סיפרתי איזה סיפור באיזה מקום, אמרו לי, הרב, זה כתוב בקומיקס. אבל זה בדיוק הקטע, שהם זוכרים את הקומיקס, כי הנגשנו, אני כאילו לוקח קרדיט פה, קצת, הנגשנו את הסיפורים לילדים, ואני חושב שהספר הזה, זה סוד פסח, בסדר? הרי היה מי שבא לרב שמואל ואמר, הרב, הפכת את הרב מרדכי אליהו, למה ישבו אותו? לא זוכר, אבל היו כאלה שאמרו שזה לא לעניין לעשות קומיקס מהרב אליהו, ולמה? על אביהם של ישראל אמרו לי, זה לא לעניין. לא על הקומיקס. ולא, הקומיקס זה הכי הגדול. זה שהיום מנכ"ל משרד לביטחון לאומי. זה היה הרן שלו. אביהם של ישראל זה הרן שלי, הקומיקס זה הרן שלו. וואו, אני חשבתי שהרב חטף את הצעקות אז. אבל אמרו, מה, רב מרדכי אליהו הוא כוכב דיסני? כאילו, מה הפכתם אותו לזה? אבל כשאתה מסתכל, אתה אומר, שמע, איזה אהבה יש לילדים לרב מרדכי אליהו? אני כל פעם שבבית מישהו רואה משהו מונח על ספר קודש, מה זה, מיד מורידים. יש את הסיפור עם העת על התנך. הרב מרדכי אליהו לא התבייש מזה, המלך ספרד. מלך ברזיל, לא זוכר מי זה, בטח אחד הילדים עכשיו צורק בבית שלו, איזה מלך זה היה. אבל אתה אומר, שמה, זה להנגיש את התורה לילדים. אז אם אנחנו יכולים לעשות את זה בקומיקס, אנחנו יכולים לעשות את זה בליל הסדר, אז איך אנחנו עושים את זה כל השנה? בבקשה, הרב. אתה שואל שאלה, כאילו יש לנו עכשיו איזה 5 שעות לזה. ספר לך איך הרב... חרב חינך אותנו, אבל בגדול זה תמיד היה באור, באהבה, באופן מגדל. ואני בטוח שכל מה שהגעתי בחיים זה בזכות זה שהרב נתן לנו את התחושה שאנחנו גדולים. כי תמיד שבת הגדול קודמת לפסח. ולא רק שבת הגדול קודמת לפסח, אלא גם כל נבואות חגי, זכריה ומלאכי. שנאמרו לפני הקמת הבית השני, הם נבואות שתמיד כתוב שם הגודל של עם ישראל. כמה עם ישראל הוא הגדול, וכמה עם ישראל הוא חשוב. כי בהתחלה, עם ישראל, שהוא בא לבית שני, הוא מזלזל לבית המקדש. כעין בעיניכם. כך כתוב, נכון? ואומר להם, משה, אומר להם נביא חגי, חזק סורבבל, חזק, כי אני איתכם נאום השם צבאות. הקדוש ברוך הוא איתך, אחי. הוא אומר להם, דעו לכם, גדול יהיה הבית, כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון, אמר השם צבאות. במקום הזה, תן שלום נאום השם, זה מקום גדול. וגם נביא מלאכי אומר אותו דבר. כי גדול שמי בגויים, אמר השם צבאות. בכל מקום מוכתר ומוגדש, מוגש לשמי. כי מלך גדול אני, שמי נורא בגויים. לכן זה נקרא, גדול, הבית הגדול שנקרא, זה בית שמביא אור לכל העולם. זו הייתה טעות שלהם. בלי שהם יבינו, בבית שני, את הגודל של המעשים שלהם, אז הם לא יכולים להיגאל. וגם אנחנו היום, אותו דבר. מה אתה אומר, אתה רוצה להיגאל, הרב אבי? מיד. אתה רוצה גאולה? עכשיו. אתה רוצה שהילדים שלך יהיו בגאולה? מהרגע. נשאלת אנשים, אתם רוצים להיגאל? תחנכו את הילדים שלכם להיות גדולים. כי זה לא רק ביציאת מצרים. כי אנחנו אומרים אשר גאלנו וגאלת אבותינו. בברכה שמברכים בליל הסדר, תפתחו בהגדה, תסתכלו. יש לכם הגדה? אחרי כל המגיד יש לנו ברכה, לפני שאנחנו
אוכלים את המצה, נכון? לפני ברכת המזון, ואחרי דיינו, יש שם הברכה. יש שם הברכה שאומרת, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. זאת אומרת, אתה צריך להסתכל על הגאולה שם גאל אותך. ואם אתה גם צריך להיגאל, אז גם אתה צריך להרגיש גדול. וזה כל ליל הסדר, תרגיש גדול. משבת תתחילו כבר לתת לילדים שלכם תחושה של הגדלות. וגם אדם בעצמו ירגיש גדול. כי באמת גדולים אנו, ואם יש לנו שטויות, אנחנו כותב רק גדולות, גדולות הן משוגותינו, וגדולות שרותינו, וגדולים תנחומנו. אנחנו עכשיו בגדולים תנחומנו, ברוך השם. זהו, אז אני מספר לכם את זה שתדעו. וגם, אם כבר הזכרנו דיינו, אחד הדברים החשובים בדיינו זה ממש קריטי לדור שלנו. כי מה, אני זוכר שהרב שאל פעם, מה זה דיינו? מה, דיינו שלא ניכנס לארץ ישראל? דיינו שלא יהיה בית מקדש? ברור שאנחנו רוצים שיהיה בית מקדש, נכון? אז למה אתה אומר דיינו? אילו הוצאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, לא הרג את בחורים, לא קרע את הים, נו, אם לא היה קרע את הים, איך היינו עוברים? איך? אילו נתן את התורה ולא חסנו לארץ ישראל. מה, בלי ארץ ישראל אנחנו מוכנים לוותר? אז זה ברית בין הבתרים. התשובה היא לא שדיינו ומספיק לנו, אלא דיינו לשיר, לרקוד, להגיד תודה. אפילו רק יצאנו ממצרים, תרקוד. קיבלת את פעמונם, תרקוד פעמיים. עשה מהמשפטים, תרקוד 3 פעמים. קרא לך את הים, תרקוד 4 פעמים. נעשה לארץ ישראל, עוד לא נבנה בית מקדש, גם תרקוד. זה המצב עכשיו, כן? נבנה בית מקדש, תרקוד כפול ומכופל. על כל שלב צריך לרקוד, להגיד תודה. כי יש כאלה אומרים, כבוד הרב, תשמע, איך אני יכול לרקוד, להגיד תודה רבה, כאשר בית המשפט העליון, אחי, לא קראת טוב ודיינו. תקרא טוב ודיינו, תבין שאתה יכול לחייך על כל שלב. תחשוב איפה היינו בשנה שעברה, באיזה ממשלה היינו בשנה שעברה. איזה ממשלה היום, ברוך השם, ותזכור שכל כל הצמיחה הגדולה הזאת זה בזכות פסח והקפדה על שמירת חמץ, נכון? דיברנו על זה פעם שעברה. שתבין מה הגודל של, מה החשיבות של, של ביאור חמץ וזהירות מחמץ, נכון? ממש ככה. בזכות הזהירות מחמץ, השתנתה הממשלה, הממשלה הרבה יותר טובה. תשמע, בן שלי נהיה שר. שווה, לא? נראה לי שהשמחה של הרב היא לא כל כך פרטית ואישית בגלל שהבן של הרב שר. נראה לי שהרב שמח כי עם ישראל, יש לה אנשים יותר אמוניים שם. אתה יודע איזה שמחה מתקשר אליי יום אחד, הרב אלישע, לשמע הכהן. אומר לי, הרב, חומש, ברוך השם, בוטל חוק ההתנתקות, בוטל חוק החמץ, בוטל חוק הגיור, המבולבן הזה שהיה, וחוק ה... לא יודע, הקשרות הרפורמה בקשרות שעשתה כל כך הרבה בעיות ובלבלת כולנו. כל הדברים האלה ברוך השם. תחשוב כמה מעלות טובות למקום עלינו. אז זה מה שקורה. כמה מעלות טובות למקום עלינו. אדם צריך לספור את כל המעלות הטובות שעלינו מפני שעברה לשנה. מי ששלח לי רשימה, 2 דפים. ורב, אני יכול להבטיח שעוד שנה הרשימה תהיה עוד יותר ארוכה. כי יש עוד הרבה מה להתקדם. אבל אנשים במין איזושהי טעות מחפשים את החסרונות דווקא. בלשם שמיים הם מחפשים את החסרונות. אם אני אחפש את החסרונות, אני יודע מה לחזור בתשובה. זה גם נכון. אבל קודם כל תזכור את המעלות. כמה מעלות, אני קורא מהאגדה. אפילו זה כתוב עוזיות גדולות, הנה. כמה מעלות טובות למקום עלינו. כך מתחילים, דיינו. אתה מסיים על אחת כמה וכמה טובה, כפולה ומכופלת למקום עלינו. אני הייתי מציע לכתוב את שיר דיינו,
וגרסה מיוחדת. מה דעתך? אני משער לעצמי שיש הרבה מאוד זמרים ששומעים אותנו עכשיו. שמעתם? קיבלתם אתגר ממורנו ורבנו רב שמואל אליהו לבוא ולהמציא מנגינה חדשה על אחת כמה וכמה טובה, כפולה, מכופלת למקום עלינו. מילים חדשות. עם מילים חדשות. רגע, אז מה הרב אומר? שצריך לבוא ולהנדס מחדש את הגדה של פסח הרב? סוף יש ספר אחד שהאשכנזים וספרדים קוראים אותו דבר, הרב רוצה לשנות אותו? זה לא פעם מה שאתה עושה לי. כששאלנו לשאלות, אתה אמרת לי שכל בן ששואל שאלות, כל שאלה זה עיקר המצווה, נכון? ככה אמרת. נו, אז זאת אומרת, אתה צריך להפוך את ההגדה לעכשווית. אז אני אומר לך, תשאיר עדיין בצורה של עכשיו, ושאתה אומר כמה מלות טובות למקום לנו, תחשוב על היום, לא רק על מה שהיה, כי כתוב בהגדה הגיעה לנו. אז כמה מלות טובות למקום לנו? אילו הוציאנו מאושוויץ, לא נתנו יותר את ישראל? דיינו. לא נתנו את ארץ ישראל, לא קיבלנו פה שלטון ומלכות. דיינו. אילו קיבלנו שלטון ומלכות, ולא נתנה ארץ פריה בעין יפה. דיינו. אילו נתנה ארץ פריה בעין יפה, ולא נבנו פה ישיבות. דיינו. אילו נבנו פה ישיבות, ולא ניצחנו את אויבינו בכל המלחמות. דיינו. מה עם אולפנות הרב? אילו היו פה ישיבות, ולא היו פה אולפנות. דיינו. אילו יש פה גם אולפנות, וגם ישיבות. וגם ניצחנו. וגם מדרשות, וגם מכינות, וגם ישיבות הסדר, וגם ישיבות גבוהות, וגם ישיבות כוללים, וגם... וגם הייטק, וגם טייסים. וגם גולנצ'יקים, מגבניקים, גבעתי, נחל, כפיר, כולם. וגם ישראל נחשבת היום מעצמה בינלאומית. וגם אלינו לוויין השבוע. מי? מדינת ישראל. איפה? לא ראינו. 13, אופק 13, איך קוראים לו? זאת אומרת, הגשמה נתן לנו חוכמה. כמה מלות טובות למקום עלינו. וזה, אנשים פתוחים שאנחנו קוראים את זה מתוך כתב. לא, ממש לא. ממש לא, אנחנו ברוך השם קוראים את הדברים האלה, ויש לנו, יש לנו צדיק, אבל אסור להגיד את שמו, נכון? ששולח לנו, כל פעם שיש משהו טוב שקורה במדינת ישראל, אנחנו מקבלים ידיעה. אז יש כאלה שבטח יגידו, תשמע, טוב, בטח אנחנו מקבלים איזו ידיעה שתיים ביום. יש ימים שאנחנו מקבלים איזה 60-70 הודעות בתוך הקבוצה הזאת. זו הקבוצה, חוץ מהמשפחה של כמובן אשתי, הילדים, זה הקבוצה שאני אוהב לקרוא. זה פשוט, אתה מרגיש את הגאולה, אתה מרגיש את הנבואות מתגשמות. אז כן, זה לא סתם שאנחנו שולפים את זה, ותודה למי שעושה את זה, הוא שומע אותנו עכשיו. כן, בהחלט. אז אחד הדברים שיש שם בחודש האחרון, בשבועות האחרונים, הוא כל פעם שלח לנו הודעה, עוד בנק קרס בעולם ועוד בנק קרס בעולם. אתה אומר לעצמך, כאילו, מה זה אומר לי? זה אומר שאנחנו צריכים להבין שגם החושך יחסי ארץ וערפי לאומים, עליי חזרח השם, אפילו בתחום הכלכלי. זאת אומרת, הצמיחה שעברנו בשנה שעברה היא לא רק צמיחה רוחנית או משילותית, היא גם צמיחה כלכלית. וגם, כל הזמן זה משהו קורה, מדי יום ביומו, בסרום יום ליום ישועתו, אויבינו הולכים ושוקעים. פשוט שוקעים. הם שוקעים ואנחנו עולים ועולים הרב. זה פשוט לא יומן. אנשים, אתה יודע, אנשים מסתכלים מסביב, אני מקבל לא מעט הודעות מקנדה, מארצות הברית, בואי נביא, מה קורה במדינה שלכם? מה זה ההפגנות האלה? מה זה הטירוף הזה? מדינת ישראל תשרוד? מדינת ישראל תצלח את הטירוף הזה? חבר'ה, הכל בסדר, ברוך השם, יש אתגרים, לא אומר שזה לא אתגר. אבל זה אתגר שהוא בריא. הוא מביא את עם ישראל למצב שבו הוא צריך לברר בשביל מה אנחנו פה. בשביל מה אנחנו פה? זה לא דבר חשוב?
יש כאלה שחשבו שאנחנו פה בשביל סיבה אחת, יש כאלה שחשבו שאנחנו פה בשביל סיבה שנייה. רגע, בוא נשב מסביב השולחן, בוא נחליט ביחד. שמה אנחנו נמצאים פה? למה יש פה כל כך הרבה הצלחה בהייטק? למה יש פה כל כך הרבה הצלחה במציאת גז ובזה? יש פה מישהו שמנהל את העולם? איך יכול להיות שניצחנו בכל המלחמות שהיו נגדנו? זה רק בגלל שאנחנו טייסים טובים יותר? זה רק בגלל שיש לנו שכל טוב יותר? רגע, מי זה? מי נותן לנו את הדברים האלה? יכול להיות שיש פה מישהו בורא עולם שמלמעלה מכוון את הדברים, כמו שהרב אמר שבוע שעבר עם השכים שבאו לשבת בצפת עם מורנו ורבנו הרב שמואל, שהרב שאל אותם, רגע, בזכות מי ניצחנו במלחמה? בזכות זה שעם ישראל הוא עם חזק יותר מהערבים, או בזכות זה שמישהו מלמעלה מכוון את זה? שהשכים מבינים שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה רצון אללה כמו שהם אמרו, אז הדברים ברורים. אנחנו ממשיכים לקדם את עם ישראל לכיוון הטוב, ושתוך 6 שעות יוצאים 100,000 איש מהבית, בלי הכנות מכל הארץ. מה זה אומר? שעם ישראל מושפל, עם ישראל... לא, זה אומר שעם ישראל בריא, ברוך השם. אתה יודע, יש במגדה של פסח, לא רק הווה הגיע לנו, ולא רק עבר, יצאנו ממצרים, אלא גם עתיד. אנחנו בטוחים שפסח הבא זה יהיה הרבה יותר טוב. גם בברכה, אנחנו אומרים, ונאכל שם מן הזרחים, מן הפסחים, זאת אומרת, אנחנו, עניין הנשואות תמיד לירושלים. יש לי חתן, אתה יודע? כל פעם אומר לי, הרב, הכנת קורבן פסח. אני אומר לו, עזוב אותי. עקיבא. כן. איך אתה יודע? ניחוש פרוע, הרב. כל פעם אמרו לי, הרב, מה אם קורה בפסח? עקיבא, דחילה, אנחנו צריכים מצות עכשיו, יין, מה? לא, הוא אומר לי, קורבן. נודניק. לא, לא נודניק. בריא, בריא. נודניק חיובי. בריא. מזכיר לנו איפה אנחנו צריכים להיות. צריכים להיות במקום הזה, כל פעם, לחשוב, לחשוב קדימה. ובאמת כל ההגדה לוקחת לנו קדימה. לוקחת לנו קדימה, כל השירים. יש שירים. אתה יודע שהרב אליהו, ליל הסדר, היה נוהג כמנהג האשכנזים. שר את כל השירים שבהגדה, עם מנגינות הכי חדשות. ואישה עמדה עם כל המנגינות. ואישה עמדה, היו קוראים? מה זאת אומרת, היה שר פעמיים את ואישה עמדה? פעמיים, שלוש, כל מנגינה. כל מנגינה שיש, היה שר אותה. בטח, מה חשבת? אבל איך מגיעים לאפיקומן בזמן, הרב? זה נס. לעולם לא יאמר, אדם, צר לי השעה. באמת, הייתם מגיעים לאפיקומן לפני חצות, הרב? יאללה, קסקס. אני חושב שרוב עם ישראל מגיע על הקסקס לאפיקומן, הרב. זה... כן, זה פלא. זה פלא איך אנחנו מצליחים לעשות את זה כל שנה על הקסקס, אבל מצליחים, ברוך השם. תדע לך שגם את נשמת כל חי היינו שרים עם כל המגינות האפשריות. אני לא כזה זמר, אבל זה שיר השירים, אחי. זה אם מישהו היה רוצה לראות השראת שכינה, זה לראות את הרב שר את שיר השירים אחרי הגדה של פסח אור שבעת הימים. אבל נשמת כל חי או שיר השירים? גם נשמת כל חי וגם שיר השירים. ממש, היית ממש רואה אור שאין כדוגמתו. אבל ספרדים שרים את שיר השירים אחרי שהם גורמים את ההגדה, רב? הגיע הזמן שתלמד, אחי. יש לך חתנים, קלות, ספרדים, תחכה. לא, הקלה, תימניה, אני צריך לשאול את המחותן שלי אם הם קוראים שיר השירים אחרי שהם גורמים לסדר, אבל טוב. שלא מעט שירים בסוף ליל הסדר. דווקא שירים שתדע לך, הילדים שלי כל פעם שהם רוצים כיף, אנחנו שרים את אחד מי יודע, גם בעברית וגם באנגלית הרב. גם באנגלית וגם בעברית. והילדים שלי כל כך, כל כך משתוללים בשיר הזה, ואתה רואה, כל פעם שהבת הקטנה שלי רוצה מוריה מקסימה, רוצה, אתה יודע, להרגיש, היא אומרת, אבא, בוא נשיר את זה. אנחנו שורים ומשתוללים גם באמצע השנה, זה מביא זכרונות של ליל הסדר.
אתה מספר אנגלית, אני אספר לך סיפור מעניין. תמיד, תמיד הרב אליהו היה מזמין את כל האחים שלו לליל הסדר. לא כולם דתיים. חלק לא כל כך. היו אחרי ההגדה, חוזרים באוטו הביתה. והרב אליהו מקבל אותם בשמחה וזה. אז פעם אחת הגיע אחותו. והיא אמרה, רגע, אצל סבתא היינו קוראים את ההגדה בערבית. קראו לזה סרח אל ערב. אז בוא גם נקרא, אנחנו קוראים את ההגדה בערבית. ככה, כמו נוסטלגיה, כמו... אז אמרו לה, אבל הילדים לא מבינים ערבית. אבל מכיוון שהזכרת, אנחנו נקרא קטע אחד בערבית. לא הבנתי כלום. אבל הבנתי איך... איך הולכים בין הטיפות. אדם בא עם רעיון, אני מבין מאיפה הרעיון מגיע, כן, נוסטלגיה, בית אבא. אבל זה לא רלוונטי. כי מה... לך זה עושה משהו, לאחרים זה לא עושה כלום. כן? אבל... איך הולכים? לא, בוא, לא עושים, לכי הביתה. לא, לא. ביקשת? קטע אחד נקרא, אני לא הבנתי מילה אחת, אבל הבנתי איך מתייחסים. איך עובדים בחוכמה, בפיקחות. כן. זהו, אני מספר לכם את הסיפורים האלה, כי אני ממש מרגיש מין חובה גדולה. את כל החוויות שלמדנו בבית של הרב אליהו, להעביר לכם. שכולכם תזכו גם אתם ככה, להתנהג באותה צורה. כדי שהילדים שלכם יגדלו גדולים. תסלחו לי לומר לכם, אפילו אם אפשר יותר גדולים מכם. כי כך כתוב, שכל דור זה כמו ננס על גבי ענק. אנחנו עומדים על גבי, קשה לומר, כן, אבותינו, מרימים אותנו. אנחנו מרימים את הילדים שלנו, וככה כל דור הוא יותר גבוה מהדור הקודם. מרגיש יותר גדול. במיוחד אחרי שכל כך הרבה שנים, דווקא בליל הסדר, ניסו למחוק אותנו, להפוך אותנו לאוכלי דם במצות, קניבלים מהסוג הגרוע. להפוך אותנו להכי קטנים. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו הכי גדולים. אל תתבלבלו. אל תרגישו לא נעים עם זה. זה לא גדלות שאנחנו עשינו אותה. קיבלנו שליחות גדולה. קיבלנו משימה גדולה. נעשה אותה בגודל. אהב הוא גודל אלוהינו. אמן. תודה רבה למורנו רבנו הרב שמואל אליהו רבר של העיר צפת. אני יוצא מפה, הרב, אני רוצה להתחיל לעשות את זה עכשיו. חייב להגיד. אבל נחכה בהתרגשות ונתכונן דרך שבת הגדול. לליל הסדר, יחד עם הילדים המתוקים, המשפחה. יהי רצון שנזכה בעזרת השם לליל סדר משמעותי בבית המקדש. נזכה להקריב קורבן פסח השנה. ולקחת את המסורת הזאת ולהעביר אותה לילדים שלנו ולנכדים שלנו ולנינים שלנו בעזרת השם מתוך אהבה, שמחה שיסמל את כל התורה שאנחנו רוצים להעביר לדור הבא. אנחנו נגיד תודה למיכאל אנקרמן לרדיו גלי ישראל, וכמובן שאנחנו נהיה פה מחר ברדיו גלי ישראל כמו כל יום שישי בשעה 12 בתוכנית חיים קהל לחיים מורן ורבן רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. ונזכיר לכולם שאנחנו בערב פסח נהיה פה בשעתיים של תוכנית חיים כהלכה, מ-12 עד 2, כאן ברדיו גלי ישראל. תודה לתומר רחובי שהסכים מראש כבר להגיע לשעתיים האלה ולטכנאי שאני עוד לא יודע מי זה יהיה, אבל בעזרת השם. כאן אבי ברמה מסיים אתכם את תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת הגדול, שבת פרשת צו, תשעים וג', לילה טוב.